על גבעה עגולה במרחב יערות הכרמל, קבור סיפור מרתק על חלום נועז וחלוציות. בילדותי גדלתי על סיפורי יערות הכרמל. היה בזה משהו מאוד בראשיתי, חלוציות, משהו הרואי. בחדר שכמעט מת לבו, מושון, עילה מזוזה, קטנה, חלודה, הנה היא פה. על המשקוף, התרגשנו בצורה בלתי רגילה, כי באמת המקום היה נראה כמו חורבה. מושון אמר לי, תשמעי, יום יבוא, וכשהמקום הזה יפתח לקהל, תקעו את המזוזה, וזאת תהיה המצווה. לטקס חנוכת חוות משמר הכרמל. ברצוני לבקש מאיש מיוחד מאוד, שאחר כך אני אספר לכם את סיפורו, מר יצחק ריש, לכבד אותנו במצוות תקיעת המזוזה. לפני 70 שנה התארגנו צעירים בחיפה כדי להגשים את האידיאל שלהם, להקים יישוב בסביבה שעדיין לא היה קיים יישוב יהודי. הם היו חברי תנועת תורה ועבודה יוצאי גרמניה, ואני הייתי אחד מהם. מרתק שהיה באמת נעלם להרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד שנים, והוא באמת אחת הפרשיות המאלפות בתולדות הכרמל בכלל, בתולדות ההתיישבות היהודית. האדם שאני אזכיר את שמו, היו הרבה אחרים, שהיה היזם בשם יוזף לוי. יוזף לוי גאל הרבה אדמות כאן בצפון. הוא מקים שוב עם חברים אחרים ב-1934, חברה בשם חברת כרמל להשקעות. המטרה של החברה הייתה לחלק את זה למגרשים, למכור את זה ליהודים ולהקים עיירת קיץ בכל השטח של יערות הכרמל. זה היה 6,000 דונם. הרעיון של לוי היה שבמקום לנסות למכור מגרשים סתם ולהביא אנשים, יקימו פה, או יביאו בכאן חבורת מתיישבים, שבינתיים תכשיר את הקרקע, תסלול דרכים, תיטע עצים, תסמן את המגרשים, וכאשר יבואו קונים, יראו שזה באמת מקום כמו שאנחנו היום אוהבים לראות אותו ולהכיר אותו. סיפרו לנו בלשכה שמחפשים איזה קבוצה שתעלה ליערות הכרמל, מקום חדש, מקום שאין עדיין יישוב, להקים יישוב, ואנחנו מעוניינים לעלות, אנחנו נקבל עבודה וגם אדמה. גם הדרך של אזור בית בירה מוספיה נסללה לראשונה בקיץ 1936. עד אז אי אפשר היה להגיע לכאן אלא ברגל או על גבי חמורים. החברה הזמינה אותנו לטיול יערות הכרמל כדי שנראה את המקום, וכאשר ראינו את המקום אז כולנו התלהבנו, כי הנוף הזה הקסים אותנו. אנחנו חלמנו על חלוציות, אבל אף אחד מאיתנו לא רצה ללכת לקיבוץ. ובאוקטובר 1935 עלתה לכאן באמת הקבוצה הראשונה של המתיישבים, שקראו למקום בשם משמר הכרמל. אמרו לנו, אנחנו מוכנים לעשות איתכם חוזה לשלוש שנים, אתם תקבלו כל יום עבודה, כל עבודות התשתית, ואנחנו נשלם לכם של עבודה.
אחרי כל שנה אתם תהיו זכאים לדונם אדמה, אחרי שלוש שנים, כשתהיו שנה, אתם תקבלו שלושה דונם. אגב, ההסכם בינה ובין לוי היה שכאשר יום אחד יבואו כל המתיישבים והיישוב יקום והעיר תקום, הם יקבלו חלקות ומגרשים? כאשר עלינו היינו 14 איש. חצי שנה חיינו באוהלים. ללכת שבי אחרייך, לנשום את השמש הצורב, לחלום אותך מול שמייך, לכאוב אותך ושוב להתאהב. אנחנו לא היינו כולנו חדשים בארץ, חצי שנה, שנה. רדיו לא היה, לא ידענו שום דבר מה שנעשה בארץ. שמענו את זה מהעיתונים שהגיעו פעם, או, פעם בשבוע או פעם בשבועיים. היה לנו חמור, הלכנו עם החמור לאיזה מעיין שהיה בסביבה, מלאנו פחים, הבאנו למקום שלנו. שכחתי עיר ובית ובעקבותיך בנייה ברוכה. העתיד נראה מאוד ברות בחורף 1935, אבל באביב 36 התחילו מה שנקרא המאורעות, או פרץ המרד הערבי. יום אחד בא שליח מחיפה מטעם ההגנה וסיפר לנו התחילו מאורעות ואנחנו לא יכולים כבר לחיות בשטח פתוח, אנחנו צריכים לחיות בשטח שאפשר לזכור כדי להיות מוגנים. החברת של אלה היה חלק של ירות הכרמל. זה היה אפשר לבצר בצורה כזו שיכולנו להגן על עצמנו. היינו פחות מ-20 איש, אז ההגנה אמרה, אתם לא יכולים להישאר לבד. ושלחו לנו מחיפה תקבורת. והיות ואנחנו היינו דתיים, היה לנו מטבח לחוד, ולהם היה מטבח לחוד, והם גם כן עבדו שם, קיבלו עבודה לחברת כרמל השקעות, ואז חיפשו עבודה, מה עשו? אפילו סלול כבישים. הגענו בכביש אחד למקום מסוים שעכשיו נקרא גבעת וולפסון, אז הייתה התקפה. אוגוסט 36, ב-14 באוגוסט 36, ליד מה שהיום פחות או יותר גבעת ההגנה, היה מארב וארבעה נוסעים שהיו בדרך נרצחו ליד אותו מקום, וזה דבר שפגע קשה באפשרויות של ההתיישבות, גרם כמובן לכך שצריך יהיה לבצר אותו. היה גם פנס איתות מפה לעתלית כדי ליצור קשר. הקשר למקום נשמר בצורה טיפה שונה, והתחילו להיות כאן יותר בעלי מודעות ביטחונית מאשר מודעות התיישבותית וחקלאית. כעבור שנתיים, במרץ 38, כאשר הם עסוקים בסלילת הדרך למה שאנחנו קוראים היום גבעת וולפסון, ועובדים עם הקומפרסור, התגנבו עוד כמה אורבים
ירו בחבורת האופים שיערה את המקום, סללה את הדרכים, ובקרב הנסיגה שהתפתח נהרג עוד אחד מהמתיישבים, מרדכי בר. ואגב, המתיישבים קראו לה גבעה, שאנחנו קוראים לה גבעת וולפסון היום, כי בעצם צריך לקרוא לה גבעת מרדכי, כי ככה הם קראו לה שמו. כשהייתה התקפה ושם נהרג, נרצח, מרדכי בר, חבר שלו. זו הייתה התקפה שנייה, ואז ליד הכביש נפסקה באותו מקום איפה שהייתה התקפה. ואת המקום הזה קראו אחר כך גבעת וולפסון. לכן היה כביש עד גבעת וולפסון ולא יותר. מרדכי בר, חבר מאוד טוב של אבי, שהוא היה בין אלה שנהרגו לצערנו ביערות הכרמל, הם הורישו אחד לשני בצוואות את המעט שהיה להם. אותו מרדכי בר הוריש לאבי את הרכוש שלו. אז מה היה הרכוש שלו? 5 חומשי תורה שהוא הביא מגרמניה, היו אצלנו הדבר הכי יקר בבית, במשך שנים רבות שמרתי עליהם מפני שזה היה אחד הדברים הצוואות שהשאירו. כל שבוע או שבועיים כשהגיע המסעית הם הביאו לנו את הדואר וקיבלנו מכתבים ושלחנו גם מכתבים. אני מבין טוב מאוד כמה קשה לכם, בניי היקרים, הבדידות שם למעלה. אני יכול לתאר לעצמי איזה ניסיון זה צריך להיות כשאין לך רגע בטוח וצריך תמיד לעמוד על המשמר. ועל אף שאתם כל כך שומרים, האספסוף הזה עשה שוב מעשה זוועה, והחריב את המטע ששתלתם בכל כך הרבה עמל. האם בנסיבות אלה, בעיקר כשהמקום מוקף יישובים ערביים, והוא תמיד יהיה בסכנה, האם יש ערך להישאר ולהחזיק את המקום? והנה לא עבר זמן רב, ב-15 באוגוסט קרה האסון הגדול ביותר, שהיה אגב אז אחד האסונות הגדולים בארץ בכלל בתקופת המרד הערבי, מנקודת המבט היהודית, והיה מערב ממש כמעט באותו מקום שהיה קודם לכן, ליד מה שהיום נקרא בוסתן הכרמל. הרכב של היישוב שעליו הייתה הכתובת יערות הכרמל נסע לחיפה, נתקל במערב נוסף, ו10 מן המתיישבים ובהם 2 נשים, האחת מהן בהיריון, נרצחו, וחללי יערות הכרמל, הלוויית חללי יערות הכרמל, הפכה להיות אחת ההלוויות המזעזעות בתולדות ההתיישבות. שנהרגו 10 איש, נהרגו. אחרי זה החברה החליטה, אנחנו לא יכולים לקבל יותר אחריות על הנקודת התיישבות. יוסף לוי אגב לא רצה לוותר על המקום, הוא נתן מתנה לקרן הקיימת של 1,000 דונם כדי שיביאו לכאן קיבוץ. אני זוכר מצוין את האכזבה הגדולה של אנשי יערות הכרמל, שהמקום לימים הוא הופקע על ידי רשות שמורות הטבע. אבא הוביל מאבקים כדי שישאירו להם את המגרשים לקבוצה הקטנה הזו. המאבקים לא נשאו פרי. הפיצוי שהם קיבלו זה היה משהו מאוד סמלי. ונותר כאב לב של המשפחות. וכך כותב יצחק ריש בספרו חלוציות ביערות הכרמל. שנים עברו, השם יערות הכרמל נישא בפי תושבי כל הארץ, אך חללי יערות הכרמל נשתכחו מלב כולם. זכרם לא הונצח, לא ברחבי יערות הכרמל ולא בכל מקום אחר. קריאת שמות החללים, שהם בעצם החברים של אבא, הייתה בשבילו סגירת מעגל. זה היה הסי בשבילו. רק פרחים היו בשיר דוהים בין הדפים, חלומות של אתמולים שלו. כל החושך לחבות
ומסכם יצחק ריש בספרו. אמנם נגזר עלינו לא לגמור את המלאכה, על הנופלים בפקודה של מעלה, ועל הנשארים בפקודה של מטה. אך מה שעשינו עשוי, והמעשה היה חלק מההיסטוריה של ארץ ישראל. לנופלים אנו חווים כתיבה נאמנה של פרק זה של ההיסטוריה.